רומסת, מי שבא דורסת, היא לא מחפשת קשר רציני, היא משחקת, אין לה חשק ואז יש לה חשק, ככה היא קופצת, לא עושה לי את החיים קל, היא מורסת, הבריאות הורסת, ואין מצב שאני לא חוזר איתה, זה אחד ועוד אחת, זה מתמטיקה פשוטה ממש וממיתה, תאמיני לי מצאת את השיטה, איך לסובב אותי לגמרי על האצבע הקטנה שלך. בלגני, עשתה לי בלגני, מאז שראיתי אותה אני לא אותו דבר, אני לא חושב שזה נורמלי, מאז שראיתי אותה כל שאר הבנות נראות מוזר, סביבון סוף סוף סוף, איך את מסובבת לי את הראש ואני לא חושב בהיגיון, כבר אין לילה אין לי יום, לא כיוונתי את השעון, לא קבעתי תוכניות, אני רק רוצה לשיר לך, שיר ישן שהיא אוהבת, ואני מקווה שהיא תשאיר לי גם בחזרה, אני רוצה שהיא תדע שהיא מושלמת, אז כתבתי לה בשיר שהיא